בוקר טוב אומרים, יאללה, כי יום חמישי. פתאום הבנתי שאמבטת כרך לא עושים לבד, אמבטת כרך עושים עם חברים, או לא עושים בכלל. יאללה, קבלו את זה. יאללה, משפחה של חברים. בוא נראה מי יישאר איתנו לאמבטת כרך. הופה! רק שר נשאר איתנו. מה עם היתושים? כן. מה עם היתושים? יש שר הוא נער המתחום שלנו. כמה מעלו בקרח? 0.9. יאללה! אנחנו נהיה 3 דקות בתוך הקרח ונחשוב טוב טוב. על מה נחשוב טוב טוב? נחשוב טוב טוב! יאללה! מה נחשוב? אתם שמעתם את הגונג? הוא פה לידי! הגונג!